אז שלום טל, מה שלומך? איך אתה מרגיש? טוב, דבר שאני ממש שמח להיות פה. תודה על הזמנה. תודה, גם אני. אז אני רוצה, דבר ראשון, שתספר קצת על עצמך, רגע לפני שבכלל ככה ניכנס לתוך הנושא שאנחנו רוצים כל כך לדבר עליו, שזה זוגיות. אוקיי. טל, מה? ספר קצת על עצמך. נשוי, אב. אוקיי, סבבה. אז נתחיל כזה מהחלק המקצועי, ואז נעבור לחיים האישיים, שמה נותן לי את הזכות בכלל לעסוק במה שאני עוסק. בדיוק. אז נעים מאוד, אני טל קפו, אני מאמן מנטלי לנשים חזקות, אני עוזר לנשים להפסיק להתפשר במערכות יחסים, וליצור את הזוגיות המדויקת עבורן, מבלי לוותר על מי שהן. אני נשוי לדייזי, ואנחנו הצלחנו להציל את חיי הזוגיות שלנו על סף גירושין, והתולדה של זה, בסדר? עבודה, כל מה שקשור לפן התת מודע, בעצם ניסינו טיפולים זוגיים, ניסינו פסיכולוגים, שום דבר לא עבד, והתולדה של זה בעצם היה מה שאני עושה היום, שהיום אני עוזר בעצם לנשים רווקות, שבדרך כלל הכל עובד להם בחיים חוץ מזוגיות. לייצר את הדבר הזה דרך עבודה אינטנסיבית על תת המודע, בהכשרה שלי אני מאמן מנטלי, מאסטר NLP, יש לי עוד הרבה מאוד הכשרות, ואני אבא של אימי ולני. שזה הכי חשוב. זה הכי חשוב בעולם. ובגדול אני משתדל לעשות טוב בעולם, ולהראות לאנשים את הדרך ולחסוך להם את הכאבים שכרוכים בעצם ביצירת זוגיות שהיא טובה לנו. לתפיסתי, זוגיות זו תוצאה של מערכת היחסים שלנו מול עצמנו, ולאו דווקא משהו לרדוף אחריו, אולי אפרופו מה שנדבר עליו כאן. וברגע שאנחנו עושים את העבודה מול עצמנו, אז יותר קל לנו בעצם להשיג את מה שמדויק לנו גם בפן הזוגי. איך אתה מסביר את זה שבשנת 2025... באתי להגיד 2024, אבל זה עבר. יש כל כך הרבה אנשים שכמהים לזוגיות, ואני לא מדברת על נשים, גם גברים. אני מדברת עם גברים, אני מדברת עם נשים, כולם מתלוננים על אותו דבר, כולם דפוקים, כולם טיפשים, האלה אומרים, כולם דפוקות, כולם טיפשות. כאילו, יש פה משהו שלא מסתדר. כל כך הרבה בודדים ביחד, נטולים זוגיות, מתים לזה שזה יקרה, כמהים לזה שזה יקרה. עכשיו, אני כאחת שהשיגה את זה, ותודה לאלה שזוגיות מדהימה, אבל שלכולם יהיה זוגיות כמו שלי, זה אפשרי. כאילו, איך אתה יכול להסביר את זה כאן לכל מי שצופה בנו, יש דבר כזה שנקרא זוגיות טובה, זוגיות בריאה, ולא כולם טיפשים. כן. אז אני חושב שבכלל צריך להבין בעיניי מה זה זוגיות, ומה הבעיה שיש היום בעידן שבו אנחנו נמצאים. זה קצת גבוה, ואנחנו ננסה להוריד את זה רגע לקרקע. בעיניי הבעיה הכי גדולה שמונעת מזוגות היום, או מנשים וגברים, ליצור זוגיות שהיא טובה להם, זה חוסר איזון בין המינים. מה הכוונה? שגברים הפכו להיות יותר פסיביים, יותר נקביים. יותר נשיים כאלה. כן, יותר פסיביים. מחכים שיתחילו איתם, מחכים שיזמו. כן, את יכולה לראות את זה אפילו ממש באופנה. תסתכלי רגע על כל הסקיני והדברים הצמודים, והחולצות בטן, והאיפור, כאילו המון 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 בלבול סביב הנושא הזה, ונשים באופן כזה או אחר הפכו להיות יותר זכריות, יותר מגשימות עצמם. פחות תלויות. פחות זכות גבר. פחות צריכות, הרבה פעמים יכולות אפילו להביא ילד לבד, זאת אומרת... הכל אפשר, לא צריך גבר היום. זאת אומרת, ליטרלי, אנחנו חיים פה בעולם השקר, בסדר? כן. ויש הרבה מאוד בלבול בין המינים, ואפשר להבין גם מאיפה זה נוצר. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על זה גם היסטורית, אז בסוף, הרבה מאוד שנים נשים היו ממש, מתייחסים אליהם כרכוש. נכון. זאת אומרת, שלא היה להם בכלל מעמד. ואז מה שזה יצר, בסדר? זה איזושהי התנהגות הפוכה, אפרופו מיטו וכל מה שקשור לזה, לזה שהמון נשים היום הלכו בדיוק לצד השני, של אני לא אהיה תלויה באף גבר לעולם, זה מתחיל בקריירה, וזה ממשיך גם בתוך מערכות יחסים. בפן הרגשי גם. כן, עכשיו, אם אנחנו מסתכלים רגע על גברים ונשים, יש פה ממש משהו שהוא ביולוגי. זאת אומרת שגם בגבר וגם באישה יש גם אנרגיה זכרית וגם אנרגיה נקבית. אם משהו מופעל מצד אחד, משהו חייב לשאוף לאיזון בצד שני. אז זו שאלה מאוד מאוד גדולה, צריך רגע להוריד אותה לקרקע, אבל אני חושב שהבעיה של הדור היום זה זה שבעצם יש בלבול מאוד מאוד גדול, אפשר לראות את זה גם ברשתות החברתיות, אפשר לראות את זה באפליקציות. במסרים. אפשר לראות את זה במסרים, שהכל מהר, אינסטנט, כאן ועכשיו, ואם זה לא בדרך שלי, אז אני לא מתעכבת על זה או לא מתעכב על זה. וזה אויב מאוד מאוד גדול למערכת יחסים זוגית, שמצד אחד יש את הרצון. בסוף אנחנו בנויים, ואנחנו רוצים להרגיש שייכים. והצורך שלנו באהבה הוא צורך מולד. זאת אומרת, תינוק שלא נתנו לו אהבה, אין לו סיכוי לשרוד. אין לו סיכוי ליטרלי לשרוד.
עשו מחקר לצערנו על זה, ובאמת הם מתו, התינוקות שלא נתנו להם אהבה. נכון, זאת אומרת, מצד אחד יש רצון מאוד מאוד גדול. כלומר, אתה לא מאמין במשפט הזה שאין כזה דבר, שאי זוגי, כאילו אני א-זוגית כזה. אני חושב שיש, עוד פעם, אנחנו נכנסים קצת לשיח מונוגמיה, לא מונוגמיה, כאילו היום יש מלא מודלים של זוגיות, זוגיות פתוחה, לא זוגיות כזה, אני בעד, אני נשוי עם ילדים, אני בעד מונוגמיה. אני חושב שלאור העבודה שלי עם מאות נשים בקליניקה, הרבה ממה שאנחנו רואים סביב אנשים שלא רוצים זוגיות, או שלא מוכנים להתחייב, זה פחד מאוד מאוד גדול, וטראומות, חלקם אפילו בילדות, ויש המון המון מדע סביב זה. זה נקרא דפוסי כשרות, ואנחנו לומדים את המודל הזוגי שלנו הרבה פעמים, ממה שהיה לנו בבית. זאת אומרת, כילדים, ילדים לא לומדים ממה שאומרים להם. הם רואים פשוט. אלא ממה שהם חווים. ואם בבית ראיתי מודל מסוים, שאולי אבא מרוחק, או אמא מאוד מאוד קשה, או הקשר ביניהם היה מאוד פונקציונלי, אבל מעט מאוד רגשי, הרבה פעמים מה שתת המודע יעשה, הוא ישחזר את זה. בסדר? זאת אומרת, תת המודע בנוי בצורה כזאת, שהוא תמיד ישחזר את מה שהוא חווה, אלא אם כן, עובדה הטראומה, פתחנו רגע את הדבר הזה, ולמדנו איך ליצור עוגנים לי מול עצמי, ומול הצד השני. אז זה מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד אמורפי. אבל אני חייבת לשאול שאלה. כן. כגרושה, נשואה בשנית, כן. הילדים רואים שתי בתים שונים לגמרי, מה הם לוקחים? אוקיי. יש בית, תודה לאל, יש בית, כאילו, יש שתי בתים שונים לחלוטין, בהתנהלות, בהכל, מה הם לוקחים? אוקיי, אז בעצם את שואלת מה אני מעבירה לילדים שלי, בעקבות בעצם נסיבות חיי ומה שהיה שם. בדיוק. אני יודע שהיום את נמצאת בזוגיות שהיא טובה. בריאה, מאושרת. בריאה, מאושרת, אני מכיר מודל חיקוי. את בעליך המקסים, שהוא במקרה גם המתק שלי, אז אני יודע עם מי יש לנו עסק. ובעברך הבנתי שהדבר הזה היה פחות אידיאלי, וזו הסיבה גם שהלכנו לשם. ואת שואלת שאלה כזאת, איך אני כאימא יכולה ליצור עבור הילדים שלי בסיס לזוגיות שהיא טובה? שיסתכלו עליי ועל בעלי היום ויגידו ככה אנחנו רוצים. אז אחד, לחיות בזוגיות כזאת, אוקיי? ולנרמל רגע את השיח הזה. כי בעבור הילדים עדיף לחיות בבית ששני האנשים שחיים שם הם אוהבים, אכפת להם אחד מהשני, מאשר להיות בבית שאולי על פניו הם חיים ביחד, אבל זה נורא והיום. נורא והיום. זאת אומרת, בסוף כל מה שנתמקד בו יגדל. ולכן השאלה היא האם להישאר במקום כזה או לא, מאוד מאוד קשורה בעיניי לעבודה שכל אחד מוכן לעשות על עצמו. אבל אם כבר בחרנו לפרק, אז בסוף חלק מהות, את יודעת את זה, זה גם כאילו המון רגשות אשם. ברור. אני חושב שהדבר הנכון לעשות, בין אם זה לקחת הדרכת הורים, או דברים שאני כל הזמן, כאילו אני ודייזי, בסוף לא מלמדים אותנו את הדברים הכי חשובים בחיים האלה. נכון, לגדל ילדים. כסף, זוגיות והורות, לא מלמדים אותנו. שזה הכי חשוב. בוא נשאל את עצמנו למה לא עושים את זה בעצם, אבל תמיד יש לנו לאן לשאוף, ותמיד יש לנו לאן להתפתח, וזה דבר שהוא נורא נורא סובייקטיבי, אבל כן, חד משמעית. זאת אומרת, צריך לנרמל רגע את השיח, ולפתוח, ובעיקר לתת לילדים לפרוק רגשית את מה שהם חווים. זאת אומרת, הרבה פעמים מה שההורים עושים, הם מנסים לגונן על הילדים, אז כאילו משתיקים או מסתירים. לא במקרה שלי. ולא מדברים. אצלנו פה. הדבר הנכון הוא בעצם לפתוח ולערב אותם, להתייחס אליהם ממש כמו מבוגרים. כאילו לדבר אליהם, כאילו לא בתשע. נכון. לדבר כאילו גדולה, להסביר לה, כך צריך, זה כך לגיטימי, כך לא לגיטימי. להסביר לה גם מה לא לגיטימי. כן. כי ככה היא תלמד. כאילו לפעמים כהורה גם אני נורא מפחדת לדבר שלילי חס ושלום על דברים מסוימים, אתה יודע, לא להכניס לדברים לראש, אבל לפעמים זה כאילו הכרחי. אני אגיד לך יותר מזה, זה ממש ממש מוזר אם לא נרשה לעצמנו לבטא רגש שהוא לא נעים. בעיניי אין דבר כזה רגשות שליליים. יש רגשות נעימים ויש רגשות פחות נעימים. בסדר? מה זה שלילי? מי נתן את המשמעות שכעס זה דבר שלילי? לא. כן. כעס זה ביטוי לצורך שלא נהנה. כעס זה ביטוי לצורך מסוים שיש לי, שכרגע אני פורקת אותו. אני צריכה לחשוב איך אני מבסט את עצמי רגשית כדי לא להגיע למצב כדי לא לפגוע בדרך שבה אני כועסת. אבל זה לחלוטין בסדר לבוא ולהגיד שאני מפחדת ושאני כועסת, ושכרגע אימא לא במיטבה, והיא נורא נורא מתוסכלת, או כי בסוף את זה הם לומדים. לעומת, אני שותקת, משחקת אותה שהכל סבבה איתי, ואז הם יוצאים לעולם והם לא מבינים מה זה הדבר הזה.
ואז מישהו מתייחס אליהם בצורה מסוימת, ואין להם איזשהו רף מסוגלות מסוים. כאילו דיברנו שאנחנו הולכים לדבר על זוגיות, בסוף אנחנו מדברים פה על הורות, אבל כן, זה חלק בלתי נפרד מזוגיות, וחשוב להבין שבסוף הילדים שלנו, בסדר? הם מראה לחלקים בנו, ובדרך כלל מה שקורה לנו כהורים, זה בעצם אוסף של מראות נורא אגרסיביות, אנחנו פוגשים את זה בעיקר, אומרים שהשיעורים הכי גדולים שלנו כאנשים, זה מול הילדים, מול הבני זוג ומול ההורים. בסדר? נכון. אלה שלושת האזורים שלא משנה כמה אתה מפותח, תמיד אתה תיפגש. תמיד אתה תפגוש את הילד שבך. ולכן, אולי שווה שנפתח שיח סביב הנושא של כמה חשוב זה לבטא רגשות, כי יש המון תפיסות שגויות סביב המרכיב הרגשי, שבעיניי הם אויב מאוד מאוד גדול. אז לשאלתך, למה אנשים לא מצליחים לייצר זוגיות, לפחות הקהל שאני עובד איתו היום, שזה נשים חזקות, שהן, איך שאומרים, לא צריכות גבר על פניו. מוצלחות, יפות, לא חסר להם כלום. תקשיבי, הכל יש להם, זה בדרך כלל יושב על איזשהו חסם רגשי, ובדרך כלל זה משהו שהם ראו בבית, או שחוו איזושהי טראומה. זה יכול להיות פגיעה מינית, זה יכול להיות אונס, זה יכול להיות אובדן, זה יכול להיות אלימות במשפחה. זה אף פעם לא נושא זוגי, שזה הרבה לא יגידו לך. זאת אומרת, אני לא חושב שיש למישהו בעיה זוגית, אני חושב שלמישהו יש איזשהו משהו בערך עצמי, שלא מול עצמו. כן, שבערך עצמי בסוף. שהוא לא פתר, ולכן בעיניי העבודה היא פנימה. ומה רוב האנשים עושים? הם מצפים שהצד השני ייתן להם משהו שהם לא נותנים לעצמם. אני כרגע מתחילה לצאת עם מישהו, ואז הוא לא עשה את מה שאני רואה לנכון, נגיד, לדבר איתי, או להתכתב איתי, או כן, שלח הודעה, לא שלח הודעה. ואז הרשת מפוצצת, הוא נרקסיסט, לא. כן. רגע, איפה את? פתחת את זה מולו? נכון. או שבחרת לשתוק ולהתייעץ עם החברות? נכון. כאילו, בסוף, עוד פעם, ולמה היא לא פותחת את זה מולו? כי היא מפחדת שאם היא תפתח את העולם הרגשי, אפרופו הילדה שבה, הוא ינטוש. אז היא מעדיפה להימנע. בסדר? וזה כבר קשור לשיח סביב דפוסי כשרות, יש 4 דפוסי כשרות שלמדנו מההורים, אז... יש לי חברה שיש לנו די אותו סיפור חיים, רק שאני בנקודה מסוימת והיא בנקודה אחרת. אוקיי. אני נשואה בשנית, היא לא. בוא נגיד ככה, בנושא הזוגי לא כך הולך לה, והיא אמרה לי משפט שהיה לי ממש קשה לשמוע. טוב לי בחיים, זוגיות בשבילי זה רק בונוס. אמרתי לה, אם זוגיות בשבילה זה רק בונוס, אז למה שזוגיות תהיה כל כך משמעותית עבורך, אם מלכתחילה את מושכת אליך זוגיות כבונוס, כלומר, טוב לי, זה בונוס קטן. אז אחד, את יכולה להגיד לה בשמי שאני לא מאמין לה. אני גם לא מאמינה, כן, אבל בוא. אבל אין מה לעשות, זה חברים וזה בסדר. כן, אני מתחבר לזה שזוגיות לא מגדירה אותי, שזה הצד השני של ביטול עצמי, שהרבה פעמים אנחנו פוגשים כאלו, ואני פוגש את זה הרבה פעמים בתוך הקליניקה, שכאילו ברגע שהן נכנסות לזוגיות, אין להם אותם, הן כאילו מתפשרות, הן תלותיות, הן בעצם מוותרות על כל החיים שהיו להם לפני, הן לא מוצאות זמן לחברים, משפחה, לתחביבים, לעצמם, וזה הצד הזה, והוא לא תקין. הוא מבוסס על ביטול עצמי, ובדרך כלל הוא מושך נרקסיסטים ואנשים שמורכזים אך ורק בעצמם. שרוצים את אלה בנות החלשות לשלוט עליהם. העבר השני הוא באמת so called החברה, של כאילו אני לא צריכה זוגיות וזה מעכב אותי. אגב, היא התגרשה מגבר נרקסיסט, כאילו טורבו. כן, אבל אם היא חיה עם נרקסיסט, במקום להעביר את הפוקוס החוצה ולהגיד, וואו, נרקסיסט, איזה באסה או איזה קורבן או איך לא ראיתי, בוא נתחיל לשאול את השאלות מה הסיבה שמשכתי גבר כזה. זאת אומרת, הפוקוס בעיניי, גם אם זה בצורה לא מודעת וגם אם זה אומר ללכת לאיש מקצוע, זה מה שעשיתי עם עצמי. זה להבין מה לעזאזל גרם לי לחיות עם בן אדם כזה. כן. ולמה לעזאזל נמנעתי מלסיים את זה כשראיתי את הדגלים האדומים. ואם נשאל את השאלה הזאת, נראה שיש שם הרבה מרכיב שקשור למערכת היחסים שלה מול עצמה, ופחות אליו. ועוד פעם, אני הכי מבין בעולם. גישתי היא שבסוף האחריות היא עלינו. כאילו, אז גם לבוא ולהגיד, אני לא צריכה זוגיות, או שזה מפריע לי, או שזה בונוס, אני מאמין יותר בגישה שזוגיות היא תוספת לחיים המלאים שכבר יש לי. אבל בסוף, באנו לפה בעיניי בעולם, בשביל, בעצם, אם מסתכל על זה גם מבחינה ביולוגית, המשכיות. כן. חלק מהמשכיות היא מערכת יחסים שהיא טובה לי. חלק מהמקום המאוד מאוד בריא, לא סתם אומרים לא טוב להיות האדם לבדו, גם מבחינה נפשית, הוא לחיות לצד מישהו, לגדל ילדים. זאת אומרת, זה דבר שהוא נורא טבעי, וסורים כאילו זה פחות פוליטיקלי קורקט בעידן שבו אנחנו כזה, הכל טוב לי, הכל זה... לא. רוב אנשים מוכרים משהו שהם לא.
הם ממש ממש מתחזקים את התדמית, והם מתים מפחד לבטא רגש, כי הם חושבים שרגש זה חולשה. רגש זה לא חולשה. לא התקדמנו משם? אז מבחינה מוחית, כנראה שלא. בטח שבטח, אם מלמדים אותנו את זה, ובוא ניקח אולי את השיח קצת למה שמפמפמים לגברים כל היום, שגבר שמבטא רגשות, אז הוא חלש, והוא נקפיא, והוא זה. דבר שגרם לי להתאהב בבעלי זה הרגשות שלו. מדהים. אבל את יודעת כמה גברים מסתובבים עם התחושה שאם אני אבטא רגש, הם בעצם ינטשו אותי ולא יהיה לי מה לתת, ומול עצמם כל הזמן מפמפמים לגבר כמה אתה צריך להיות חזק, וכמה כסף צריך להיות לך, וכמה תוצאות אתה צריך להביא. כי אם אין לך כסף אתה לא שווה? לגמרי. אני אתן לך גם נתון שדי מוכיח את זה. את יודעת שבשנת 2024, 525,000 גברים התאבדו. וואו. מתוך 1 נקודה, בסדר? 4 מיליון שניסו, בעקבות, בסדר? זה נקרא בעצם אפקט של שתיקה. זאת אומרת, הם חוו משהו מבחינה רגשית, והם לא סיפרו לאף אחד. וזה מנגנון מאוד מאוד גדול של גברים, בעקבות כל מה שהם תוכנתו. סירוס מסוים. כן, עכשיו גם את זה צריך רגע להבין, כי בסוף גבר מתוכנת למלחמה. והמון שנים, אם מסתכל על זה גם היסטורית, רגש באמת היה פוגע לי בסיכוי להילחם ולנצח. אבל העולם השתנה. כאילו... אבל המוח לא. המוח לא. זאת אומרת שמבחינתו לבטא רגש עכשיו מול הבת זוג, או להגיד לה שהוא מפחד, או שהוא לא בטוב כרגע, והוא ממש ממש מפחד מדברים מסוימים, כאילו, הרבה פעמים הוא עדיף לשתוק או להימנע. מאשר שהיא תלך. וזה גם לחץ מאוד מאוד גדול. אז אני חושב שהתפקיד של נשים באיזשהו מקום, אפרופו מה שבדרך כלל קורה אצלי בקליניקה, הן מאוד רוצות להבין מה קורה בצד השני, וזה אף אישה לא יכולה להגיד להם. זאת אומרת... אתה יודע שזה לא מעניין אותי? לא מעניין אותך מה קורה בצד השני? לא מעניין אותי. לא, אני חושב שזה מאוד מעניין להבין מה אני מייצרת בצד השני, וזה עניין של מודעות. זאת אומרת, וחלק מזה הוא בסיס למערכת יחסים, כי בסוף, אם אני מבינה את הבן זוג שלי, והבן זוג שלי הוא חלק ממני... אז מה הבעיה לשאול אותו? אז זה בדיוק, את רואה את זה כמאוד מאוד פשוט, הן ממש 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 מפחדות. הן מפחדות לבטא רגש. אתה יודע איך המוח שלי עובד? כאילו, עכשיו אני מבינה למה, כביכול, אני השגתי תוצאות שהרוב לא. הרוב מפחדים להינטש. עכשיו, אני, בהרבה יותר הפחיד אותי להישאר לבד מלהינטש. אמרתי, כרגע אני ככה לבד. אם אני אמשיך להתנהל כמו שאני מתנהלת, אני אשאר לבד. עכשיו, המשפטים האלה, תהני מהלבד, זה המשפט הכי מעצבן שיכלו להגיד לי, כאפרת בוזית, תהני מהלבד. לא נהנית מהלבד, לא כיף לי, בא לי לקום בבוקר, לשתות קפה עם בעלי, ללכת לישון איתו ביחד, זה הדברים הכי בייסיק, להכין לו ארוחת צהריים ולשטוף את הבית, שיהיה לנו כיף בבית. זה מה שעניין אותי. גם ככה אני לבד, להינטש, סבבה, אז נינטש, מה כבר יקרה? אז ינטשו אותי, יגידו לי שלא רוצים אותי, לא יקרה כלום. אז זה מאוד מאוד שונה ביחס לכל מה שקורה היום אצל נשים. הבנת מה אתה מפחיד אותי? כן. עכשיו, אני לא רוצה שניכנס רגע לילדות שלך, אבל בסוף, חרדת נטישה פר אקסלנס בנויה בצורה כזאת, אני נוטשת לפני שינטשו אותי. הייתי אלופת הנטישות, מה? מדהים, אני חי לצד אישה כזאת. אשתי, בעצם, ההורים שלה נטשו אותה בגיל 2 בקולומביה, השאירו אותה עם הסבתא, עלו לארץ, והיא 4 שנים הייתה שם לבד. חלק בלתי נפרד מלחיות לצד אישה כזאת, והרבה פעמים כמעט המשבר שפירקנו את הבית, מבוסס על זה שדייזי, שהיא חובה משהו רגשי, היא נתמת. היא מורידה חומה ותורקת. ובי זה מאוד מאוד פגע. אז אני אומר, גם פה צריך רגע להבין שאם חוויתי חרדת נטישה או טראומות ילדות כזאת, אני צריכה לעבוד על הדברים כדי לא לשרוף את הדברים שהם חשובים לי. אני תקשרתי את זה. אחלה, מדהים. אמרתי לבעלי, יש לי בעיית נטישה, אני נוטשת לפני שנוטשים אותי. מדהים. לנהל זוגיות שאתה בצפון ואני במרכז לא יעבוד, אני צריכה אותך איתי, להבין שאתה כאן. מדהים. והוא פשוט היה שם. הוא אמר לי, אוקיי, אני מבין שיש לך בעיית נטישה, אני פה, אני לא נוטש. היום אני מאמינה לו שהוא לא ינטוש. אז עשיתי לו חיים קשים מאוד. אני לא חושב, אני חושב שעשיתי לו חיים קלים מאוד. כאילו תקשרתי פשוט. אמרתי לו, אני מפחד שתנטוש. יש לי משפט שמלווה המון מהמתאמנות שלי, גבר זה דבר פשוט, אבל לא טיפש. תגידו להם לעזאזל. אם לא תגידו להם ותצפו ותחשבו שהוא רגלר ויכול לראות דרככן, אין לו אותו מוח שלכן, אתם פשוט לא תקבלו את מה שאתם רוצות. וזה שאת הסכמת לתקשר, נתן לו את האפשרות לתת לך את זה.
אבל זה משהו שברוב הפעמים לא קורה. נשים מעדיפות לשתוק, לדבר עם חברות, בטח שבטח חרדת פלישה, אולי שנייה להימנע, אפילו לא לשלוח הודעה, ולצפות שהגבר יבין לבד בצורה כזו או אחרת. אני כאילו שאל את הצד השני מה גורם לזה שהיום אנשים קשה להם לייצר את הדבר הזה שנקרא זוגיות. אני חושב שמה שבונה מערכות יחסים זה תקשורת. הכל מתחיל ונגמר בתקשורת. רגע. וזה אפילו לא תקשורת מול הצד השני. זה מתחיל בתקשורת שלי מול עצמי, האם אני יודעת מה אני עוברת, אפרופו חרדת פלישה, ואז היכולת שלי לבטא את זה החוצה. ורוב האנשים לא יודעים איך לתקשר עם עצמם. כי הם לא יודעים לקחת את המרכיב הרגשי, ולנרמל אותו ולהגיד שזה בסדר. הם מנסים לברוח מהרגשות הפחות נעימים, במקום לשהות בהם, כמו באמבטיית כיח שיש תהליך התגברות, זה הדרך שבה אנחנו רוצים לעשות. אז זו רגע שממש צריך להתאמן עליו, בטח שבטח אם לא היה לי יכולת רגשית, ובבית שלי לא דיברו רגשות, אז גם היא לא יודעת איך לעשות את זה. תוסיפי לזה את הרשת שכל היום רואים אנשים שהם כביכול יותר מאיתנו, וקיבלנו קוקטייל של מלא אנשים שמשחקים איזשהו משחק, מוכרים תדמית, ומביאים את המסכה הזאת לתוך מערכות יחסים, ואז אנשים, אפרופו גברים, לא מצליחים להתחבר אליה רגשית. היא מדהימה. יש בה את הכל, אבל אני לא רואה אותה כאישה של החיים שלי, כי אני לא יכול להרגיש כלום. כי היא לא מרשה לעצמה, או לא יודעת איך לעשות את זה. אז שוב, בעיניי זה מתחיל מבפנים, בלי שום קשר לזה שגם לגברים יש מלא, הרבה מאוד עבודה, בעיקר גם סביב המרכיב הרגשי. אישה יכולה עם ההתנהגות שלה ועם השיח שלה באמת להשיג כל גבר שהיא רוצה. כאילו בעיניי, אני חושבת ש... אני מסכים. כל גבר שרציתי, השגתי. אתה יודע, אישה, עם הכוחות שלה, כאילו, פשוט לפעמים אישה לא מודעת למה שהיא באמת יכולה לבצע. מעצם זה שהיא אישה זה כאילו, זה משהו מטורף, זה עוצמתי, זה יותר מגבר אישה. אישה מביאה ילדים, אישה היא מייצרת חיים, אישה היא, זה דבר מטורף, אישה יכולה לפרק בית, לא עלינו, ולבנות בית, כאילו, אישה היא הכל. אישה היא אנרגיית הבריאה. בדיוק. אם נסתכל על זה רגע במונחים של נקביות וזכריות, רק בשביל, כי גם סביב זה יש הרבה מאוד בלבול, הביצית היא בעצם הדבר שמייצר חיים בתוכה. וביצית, אפרופו מה שקשה הרבה פעמים אנשים חזקות לעשות, זה, היא לא מתאמצת. היא יודעת מה היא שווה, היא מחכה שהכי טוב ייכנס לתוכה, ואז היא מעניקה לו חיים ומייצרת דבר מדהים. זה הלך רוח, זה מיינדסט, זה ערך עצמי, זה משהו כזה שמתחיל משם. כלומר, ביצית אף פעם לא הולכת לחפש זרע. לא ראיתי את זה אף פעם קורה. אני אגיד לך יותר מזה, את יודעת שיש מחקרים שמדברים על זה, שהזירונים, זו הסיבה שיש כמות מאוד מאוד גדולה, הם בעצם נלחמים אחד בעצמם. בשני גם. ואפילו נדבקים לדופן של הביצית, ומנסים למנוע מזרעים אחרים להיכנס. תביני כמה הזכריות זה דבר, זה אנרגיה של כוח ומאבק ותחרותיות וכזה. והוא מנוגד לביולוגיה. ואם נשים יבינו, אחד, שהן לא צריכות להתאמץ, את צריכה אבל לדעת מה מגיע לך, את צריכה להרגיש בנוח להעניק. את אומרת לי, אני רציתי להכין לו אוכל וכזה. יש נשים שמבחינתם זה תיק, למה מה קרה? למה שאני אכין לו אוכל? כאילו, למה שאני אדאג לו? לי יש בעיה לראות את לוקאס שוטף בית. אל תשטוף את הבית, אני אשטוף. אני לא רוצה לראות לך עם הגב, כאילו. אוקיי, אולי אני בשנות ה-60, אולי אני בשנות ה-50, לא, הבעל שלי, זה הגבר שלי, זה שיתעסק בדברים אחרים, לא בשטוף בית. קטע. לא יודעת, כאילו, הכי, אולי מלא בנות פה התעצבנו לשמוע אותי. אבל זה זוגיות בריאה, בוא, הייתה תקופה שהאנרגיה הזכרית שלי הייתה מאוד מאוד דומיננטית, לצערי, בגלל החיים. אמא צריכה לגדל שתי ילדים לבד, זה לא הייתה לי ברירה, הייתי לוחמת. ביום שלוקאס נכנסתי לחיים, היה קצת חוסר איזון בינינו. הוא קצת יותר עדין, וזה ולא אהבתי את זה. לא שבתי אותו מולי, אמרתי לו, תקשיב, האנרגיות שלנו לא מאוזנות, אתה נקבי מדי, אני זכרית. ככה, באמת, ככה אמרתי לו. ואם אני גם אומרת לו, לוקאס, אתה מתבלבל, אנרגיה זכרית בבקשה. כאילו, ככה, ואני אומרת לו, לא, אני אישה, אני ככה, אני פה. אבל לפעמים אני יודעת לתקשר את זה. מדהים. ועל מי את מדברת? את מדברת, וזה מה שרוב האנשים לא יודעות לעשות, עלייך. רוב האנשים מדברים על הצד השני. עכשיו, בוא נבין רגע מה קורה. כשאני אומרת, נגיד לגבר שאני חי איתו, אתה לא רואה אותי, אתה עושה ככה וככה, כאילו הנטייה הטבעית של גבר, וזה קשור קצת מאיפה הוא נברא, נקבי גם. זה להינהל ולהתגונן, ואז הוא מביא את האגו שלו, בסדר? ואז יש פה מאבק בין הכוחות, אפרופו תקשורת. הדבר שאנחנו צריכים לעשות זה להתחיל לדבר עלינו ולזרוק
איזשהו חבל, ולבקש מהצד השני לתפוס אותו. זאת אומרת, אם אני ודייזי רוצים להשיג משהו, ויש מלא קונפליקטים בתוך מערכות יחסים, בואי, קונפליקטים בונים מערכת יחסים. נכון. זה שלא, חלק מהזוגיות. בוא נפוצץ לכם רגע את הבועה הזאת, שזה תמיד כיף, זה יהיה מלא חרבו דרבו, ואם אתם לא תדעו להתמודד ולא תדעו איך לתקשר בזמן הריב, אתם לא תוכלו לשרוד דקה. מה זה ריב? אני ולוקאס לא רבים. אולי אנחנו מתווכחים. מה זה ריב? ריב זה מצב של חוסר הסכמה, ככה זה לפחות אמור להיות. בסדר, אוקיי, אז לא מסכימים, נו. בסדר, אבל לא, יש כאלה שזה ממש לגונן על הדעה שלהם בעולם, וזה נתפס ביניהם כביטול. זאת אומרת שבדרך כלל זכריות, אפרופו הכוחניות, זה המון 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 ואבק. כלומר, תחשבי כמוני. ואישה הרבה פעמים, כשהיא לא מחוברת לנקביות שלה, אז היא מרגישה צורך מאוד מאוד גדול להוכיח, לשלוט, לדעת, שזה יקרה בדרך שלי. וזה משהו שאף גבר אלפא, או גבר שמחובר לפן הרגשי שלו, ויודע מה הערך שלו, לא יישאר שם דקה. ברור. כי זה פשוט מנוגד את הביולוגיה. הוא יבחר, כן, זה לא... כאילו, זה מפגיש אותו כשהתחייה, הפחד הכי גדול של גברים זה פחד מתחייה. אוקיי? אוקיי. לא ידעתי את זה, אבל בסדר. חשוב רגע להבין. זאת אומרת, גבר שלא מרגיש שיש לו מה לתת לך, חווה איזשהו קונפליקט פנימי מאוד מאוד גדול, וזה מפגיש אותו מול בעצם המקום שממנו הוא נברא. בואו ננסה להמחיש את זה רגע. וואי, זה מטורף מה שאמרת עכשיו. כן. ויש נשים שלא נותנות שיתנו להם. אז איך יהיה פה משהו? זה בדיוק העניין. עכשיו, גבר, אם מסתכל על זה גם מבחינה רוחנית, אנחנו תלמדו קצת טניה וכזה, נברא מאין ליש. זאת אומרת, מאפר למשהו. בזמן שאישה נבראה, כביכול, מצלע מצלו, לפחות האישה שיש היום. יש כזה. זאת אומרת שבחוויה הקיומית של גבר, הוא מרגיש כלום. אם הוא לא נותן. הוא מרגיש כלום, הוא נברא מכלום. כל עוד הוא לא מרגיש שיש לו מקום, ואישה דוחה אותו, היא מפגישה אותו עם משהו שהוא אפילו לא יודע להסביר לעצמו. אני מרגיש שאני כלום, אני אפר. ולכן האגו נכנס לתמונה. לעומת זאת, אישה שלא מקבלת את מה שהיא רוצה, היא פשוט לא מבינה למה. לפחות ככה זה אמור להיות. זאת אומרת, וחשוב רגע להבין את זה, כי גבר ואישה זה לא אותו דבר, לא מבחינה מוחית, ולא מבחינה ביולוגית, ולא מבחינה רוחנית. גבר שלא מרגיש שיש לו מקום ושלא רואים אותו, וחלק מזה זה גם מאפיינים אימהיים שקשורים למה שהוא קיבל בבית ומה שהוא צריך כדי לבחור את הפרטנרית שלו, אתם תפגשו שם בדרך כלל את מנגנוני ההגנה שלו, כי אנחנו מתים מפחד. אנחנו מתים מפחד, והנושא הרגשי אצלנו זה תאום, שלוקח שנים בשביל להגיע למצב שבו אני בכלל יכול לתקשר את הדבר הזה מול הבת זוג שלי, או בכלל מול כל מישהו בעולם, ומול עצמי. זה בכלל לא קשור אליהם. אז זה נושא שהוא מאוד מאוד רגיש, וצריך להבין בעיניי, את שואלת אותי, כאילו, איך אפשר ליצור זוגיות שהיא טובה, זה להבין מה התפקידים של כל אחד, ואיך אנחנו בנויים מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית. וזה דברים ששווה לעשות גם לבד וגם ביחד. כי זה פותר הרבה מהבעיות. זה פותר הרבה מהבעיות, כי אנשים מחפשים את השכל, אבל המודע שלנו אחראי על 5% מהתוצאות, זה לא רלוונטי. נכון. אני מביאה לשולחן את זה, הוא מביא את זה, בוא נראה אם זה יעבוד, הוא עשה לי ככה, לא רלוונטי. בואי תביני מה קורה שם. אתה חושב שגבר מזמן בלי שהוא שם לב קצת אישה שדומה לאמא שלו? אני חושב... בעלי מאוד חיפש אישה שדומה לאמא שלו. אני חושב זה שיח, זה מאוד מאוד משמעותי. אני מאוד דומה לחמותי אגב, כאילו באנרגיה. אני חושב שזה קשור לאבולוציה אצל גבר, בסדר? אבל גבר שרוצה להקים בית, משפחה וילדים, יחפש מאפיינים אימהיים. לא של אמא שלו, אלא מאפיינים אימהיים. לא בכך האמא שלו. כן, הוא יחפש מאפיינים אימהיים, בדיוק מהמקום הזה באמת של יראו אותי וכזה. אז גבר בעצם מחפש מאפיינים אימהיים בבת הזוג שלו. לפחות בשלב שבו הוא מחפש להקים בית, משפחה וילדים, הוא מחפש מאפיינים אימהיים. הוא מחפש שבסוף היום, כן, הוא יוכל להוריד את השריון הזה, להישען, לבטא קצת את הפן הרגשי, שיש שם שיח, שיש שם אוכל. הנושא בכלל של ביטוי אהבה דרך דברים פונקציונליים הוא מאוד מאוד חשוב לגבר. אוכל, מתנות. כן, בטח. גבר רוצה מתנות? אני חושב שהוא רוצה יחס והתחושה שרואים אותו. לא מתנות עכשיו. כי אישה היא צריכה מתנות. אני חושב שגבר רוצה להרגיש שהוא דווקא להעניק כאילו יותר, לפחות זה מה שיש אצלי, אבל כן הייתי רוצה, ומרגיש לי ממש ממש נעים שדייזי חושבת עליי וקונה לי חולצה, או שמחכה לי משהו חם בבית, כאילו זה יותר יחס מאשר הזה, כי אני יכול לקנות לעצמי מה שאני רוצה, והפך, אני רוצה לקנות לה ושהכל סבבה, אני חושב שזה אלמנט תקין.
בשונה מגברים נקביים, שבו באמת הם מרגישים שהם פסיביים כאלה, וכאילו האישה מגדלת אותם, שזה קשור לחוסר איזון שדיברנו עליו לפני זה. נכון. ונהיה איזשהו הלך רוח כזה של נשים, מה אני אבשל לו, מה אני אנקה, למה מי הוא בכלל? מה זאת אומרת? הוא המלך שלך, ואת המלכה שלו. אם לא תתייחסי אליו ממלך, את לא תהי מלכה. את לא תהי מלכה. זה יחסים בעיניי שוויוניים, ויש הרבה מאוד תפיסות, ואני יכול להבין גם מאיפה הן מגיעות, בסדר? כי פעם באמת האישה, לא היה לה מעמד, הייתה עקרת בית, כאילו לא יכלה להגשים את עצמה, אנחנו לא שם. אז כאילו, אני חושב שאנחנו פשוט, נשים הלכו רחוק מדי. אני לא עושה כלום, אני לא זה, אני כאילו, מה קרה? בוא נחשוב של מה אני מביאה לשולחן, מה הוא נותן לי. רגע. כאילו, למה אני צריכה אותך? רגע. ואז המון גברים כאילו אומרים, what the fuck, מה קורה פה? כאילו, מה... לא הבנתי, אני עושה עסקים או שאני בא לחיות בזוגיות? בוא, נישואים זה סוג של עסק. תסבירי. יש בזה מרכיב טיפולי. אני לא יודע אם זה עסק. זה לא עסק כלכלי בשום צורה. נכון, זה לא כלכלי, אבל אתה יודע שבדת מסתכלים לשידוך כמו עסק. וואלה. אתה נפגש עם בחור. הוא שואל אותך כמה ילדים את רוצה, הכל כאילו. אז זה מסביר קצת את הדרך שבה בכלל, הדברים שאני יותר מתחבר אליהם ופחות מתחבר אליהם בעיניי. בדעת עדיין יש קצת רכוש. נכון, יש הרבה מאוד תקופות ודתות ודברים מסוימים, ולכן עוד פעם, אני חושב שאנחנו צריכים פשוט לצאת שנייה מהתבניות. ואני חושב שבתור אחד גם שעובד הרבה פעמים נשים שהם, בדיוק דיברנו על זה לפני הפודקאסט, שפונה אליי פרופיל של כלב, וישי שמגיעה מאיזשהו מקום שבו אין אינטרנט, ומקום יותר שמרני, יכולה להיות דרוזית, יכולה להיות דתייה, יכולה להיות כאילו המון דברים כאלה סביב איזשהו חסם בנושא הזוגי. אז גם פה, אני חושב שמי שבאמת רוצה ללמוד ולהבין איך, היא תמצא את הדרכים, גם אם הן ממש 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 יצירתיות. אז יש פה משהו שפשוט צריך להבין, שהוא אבולוציה, ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו אליו. זה לא... מה שהיה הוא לא מה שיהיה. אנחנו צריכים קצת להשתנות. העולם משתנה. הכל משתנה. וכאילו חלק מהעניין הזה זה גם ללמוד איך לתקשר קודם כל מול עצמנו, ואז להוציא את זה החוצה. ואיך להשתמש במשאבים שיש גם לטכנולוגיה וגם לדבר הזה, כדי לייצר את הזוגיות שאני רוצה, בין אם זה ללמוד דברים עליי שאני לא מודעת אליהם, ובין אם זה איך לתקשר ולהבין מה קורה בצד השני. אפרופו אתה אמרת, אישה צריכה להגשים את עצמה. כן. עכשיו, אני באמת חושבת, א' כל שתי דברים. אחד, שאישה יכולה להגשים את עצמה דרך האימהות שלה. נכון. כל ילד זה חלק עולם. מההגשמה. זה הגשמה מטורפת, כאילו... כן, נכון. ולי היה ממש קונפליקט עם לוקאס על זה, שהוא מאוד מאוד רוצה בפן העסקי, שאני אצליח ויהיה מטורפת. אמרתי לו, תקשיב, לא מתאים לי להרוויח יותר ממך. לא רוצה. אתה גבר, אתה מרוויח יותר ממני. אני לא רוצה להרוויח יותר ממך. באמת, היה לי בעיה אישית עם עצמי, שלא רציתי להרוויח יותר ממנו. כי? לא יודעת. כאילו, אתה גבר שלי כזה. תדאג לי. כאילו, תדאג לי, כן. עכשיו, אני כאילו ברגע, אתה יודע, עם העסקים שאני עושה זה, אני לא צריכה לעבוד קשה בשביל להרוויח מלא כסף. נכון. ועדיין היה לי מאוד מאוד קשה להרוויח יותר ממנו. ואז הוא אומר לי, פרד, זה לא מעניין אותי הוא אומר לי, תפתחי עסק שיהיה כושל כל חודש, רק תגשימי את עצמך, לא אכפת לי, אני לא צריך שתכניסי כסף, אני רוצה שתגשימי את עצמך, לא רק שתגדלי ילדים. אישה לא צריכה רק לגדל ילדים, את צריכה לעשות משהו מעצמך. אני חושב שהוא גבר מאוד מאוד חכם, והוא מבין גם איך הנפש בנויה, כי אישה שלא מרגישה שהיא מגשימה את עצמה, וזה לא משנה כרגע היא מגשימה את עצמה גם כאימא, אבל גם באלמנט שהרבה פעמים יש נשים שעושות רק את זה, ואז מתחיל איזשהו חסך כזה, ומגיעות לגיל שבו הם מסתכלות לתוכם ואומרות, מה עשיתי כל החיים? מה עשיתי כל החיים? ואני חושב שזה כבר קשור לסוג הגבר שאת חיה לצידו. כי אני יכול להגיד לך, שאני לעולם לא יכולתי להתחתן עם מישהי שלא הייתה מגשימה את עצמה, כי מבחינתי זה ערך של מצוינות. הגשמה או הכנסה כלכלית? הגשמה, לעשות משהו משמעותי בעולם, מעבר לעצם היותנו בני זוג והורים. זה לא קשור לכסף שהיא מכניסה. אני אגיד לך יותר מזה, הנה, דייזי עכשיו טסה לשבוע לברצלונה, כשאני הכרתי את הכל חודש, חודשיים הייתה בחול, ההפך, הייתי מצטרף לטיסות עבודה, גם אני מאוד הגשמתי את עצמי, הייתי סמנכ"ל, סבבה, אבל כאילו, בעיניי זה יושב על משהו שהוא מאוד מאוד תודעתי, זאת אומרת, אני רוצה לחיות לצד אישה,
שאחד, אנחנו החברים הכי טובים, כן. שאנחנו נמשכים אחד לשני, אבל שאנחנו גם כל הזמן מתפתחים ומפתחים אחד את השני. דייזי, אני אומר את זה, היא האישה הכי חדה שפגשתי, ואני חושב שזה מאוד מאוד מגדיל אותי. זה לא מעניין מי מכניס יותר. בחרת שזה יגדיל אותך. כן, אבל עוד פעם, זה נורא סובייקטיבי, אני כזה. יש גברים שיבואו ויגידו, אני צריך את האישה הקטנה בבית, ואני אגשים את עצמי וכזה, ורק שתגדל את הילדים. אני חושב שבסוף אנחנו חיים בעידן שבו חלק מהגשמה זה גם וגם. גם להגשים את עצמי, גם להיות אימא, גם להיות בת זוג, גם מבחינה כלכלית לעשות המון המון דברים, לא צריך לעבוד קשה בשביל כסף. כאילו בעלי, לפני שהוא בחר בי, זה כזה מצחיק, אבל הוא ממש אמר לי את זה. אני רציתי לראות באמת איך את מתנהלת לבד. חס ושלום יקרה לי משהו, מי גדל לי את הילדים? אני יודע שאני יכולה לסמוך עליך, גם אם הם לא פה, כזה. שזה מה? זה מאפיינים אמהיים, זה בדיוק מה שהוא רצה לראות. הוא רצה לראות שהוא יכול לתת... הוא ממש בחן אותי. הוא רצה לתת... אגב, גם את בחנת אותו, נכון? דיברנו על זה שלקח לו זמן עד שהדבר הזה קרה. אוקיי. אז זה חלק מהעניין, זה מבוסס בעיניי על ביטחון. אנחנו רוצים, אגב, זה גם מאוד מאוד טבעי מבחינה ביולוגית. זאת אומרת, הביצית שוב, היא בוררת שהכי טוב, הכי מוצלח, ייכנס לתוכה. ואז היא כבר מגדלת לבד. ואז היא בעצם בוחרת, כי היא יודעת מה מגיע לה. אותו דבר, בחירת הפרטנר שלנו, אנחנו לא צריכים להתפשר. אנחנו לא רוצים להיות, הרבה פעמים יש תפיסה, אני רואה את זה אצל נשים, שכאילו, הוא לא בדיוק מה שאני מחפשת, אבל יש בו כזה וכזה וכזה, והוא בא ממשפחה טובה, וזה... מה היא מחפשת? אז... אני לא ידעתי מה אני מחפשת, אני ידעתי מה אני לא מחפשת. אוקיי, אז... לא יודע, יש הרבה צ'קליסטים היום. אני באתי עם צ'קליסט, והוא לא ענה על שום... הוא לא היה בווים. אז אולי שווה שיקשיבו לפודקאסט הזה, כי אני בעיניי בכלל חושב שצ'קליסט זה מנגנון הגנה של תת המודע. זאת אומרת, מה הסיבה שנשים שמות קריטריונים כל כך, אני קורא לזה דוח אקסל, זה אפילו לא כן, צ'קליסט, ממש. זה כאילו דוח אקסל עם פיבוטים, שהסיכוי שכל זה יתקיים הוא אפסי, כי זה איזשהו מנגנון הגנה של תת המודע שאומר שעד שזה לא מתקיים, אני לא פותח את הלב. את מבינה? זאת התניה. זה בלוף. זאת אומרת שאני לא ירשה לעצמי להסתכן ולשים בעצם את הלב שלי על השולחן, עד שזה לא יתקיים. וזה בולשיט, כי מתי מערכת יחסים נוצרת? רק כשאנחנו מביאים את הלב. אז עכשיו אני מבינה מה זה עבד, כי היינו ידידים, והכי פתחנו את הלב. אתה יודע, זה כביכול ידידות שלא תלויה בדבר. האמת שאת אומרת את זה, זה מאוד מזכיר לי גם את הדרך שבה אני הכרתי את דייזי. אני בעצם הכרתי את דייזי, ושנינו יצאנו במערכת יחסים מאוד ארוכה. היא יצאה מ5 שנים, אני ברחתי מחתונה, בסדר, כזה אחרי 4 שנים, ויצאנו לדייט, ובדייט היה דבר כזה, היי, היא אמרה לי, היי, תקשיבי, אני לא רוצה זוגיות. אני לא רוצה להתחתן. אני יצאתי משם, היא אמרה לי, ברור, גם אני, כזה. ואז שנינו שחררנו איזשהו עול כזה, וראינו אחד את השני, והיה מטורף, ובאופן אבסורדי, תוך פחות מחודש היא עברה לגור איתי, ותוך פחות משנה התחתנה איתי, ופחות משנתיים נולדה לנו הילדה שלנו, אימי. אז כאילו, זה כבר עוד פעם, העניין רגע של האם אנחנו מחפשים עם העיניים, עם המודע שלנו, או עם הלב. ואנחנו לא יודעים איפה זה יגיע, ויש טיימינג, ויש דברים שצריכים לקרות בשביל שהדברים יובילו, אבל בשביל הסיכוי שזה יקרה, אנחנו צריכים לשחרר את המודע. אנחנו צריכים לשחרר את הריאליות הזאת, רגע מי הוא ומה הוא, ומה הוא נותן לי, ומה אני נותנת לו. בואו ננסה רגע לבוא פתוחים, ונשחרר מהמתק של זוגיות, ונעלה את המתק של היכרות. אני חושב שאנשים... להכיר אנשים. כן, אבל זה מיינדסט שאת אומרת שהוא נורא ברור לך, דיברנו על זה קצת לפני. אני ולא היינו בדייט אף פעם. זה מדהים בעיניי, אבל זה משהו שכמעט ולא קורה היום. ובגלל זה הצליח לדעתי. זה כמעט ולא קורה. יותר מזה, הייתי משגעת לו את השכל על דייטים שהייתי יוצאת. אוקיי. ואז הוא אמר לי, מתי תביני שבסוף תהיי איתי? שאני שלך, לא לעזור לך. כאילו, זה מה שהוא אמר לי. הוא כל כך היה בטוח בעצמו. את יודעת, אני חושב שיש המון נשים אני יכול לראות את זה גם בתוך התהליכים שלי, נשים שנגיד התחתנו בתוך מסגרת התהליך, או לאחר מכן, או נכנסו לזוגיות שהיא משמעותית. זה תמיד היה במעגלים האלה. בידידים, לא בדייטים, לא בזה... זה היה מתחת לעיניים שלה. כן, אולי הוא היה חדש. ניתן רגע דוגמה, לא נגיד את שמה, אבל אחת מהמתאמנות שלי, שהיא פשוט התחילה לדאוג לעצמה. וחלק מלדאוג לעצמה זה היה... לחדר כושר. זה היה לחדר כושר. שם היא פגשה אותו. ובעלה הוא בעצם היה מאמן כושר, בסדר? זה מטורף. אז כאילו, מתי זה קרה? מתי שהיא בחרה בעצמה? זה יכול לקרות בכל מקום, זה יכול לקרות בפיצוצייה, במעלית. פשוט כמו רתיעת סוסים, אנחנו כל כך סגורים בעולם שלנו, בפחדים שלנו, שאנחנו פשוט לא רואים. אנחנו לא רואים מה קורה סביבנו. זה תופס בעסקים, תופס בכסף, תופס בזוגיות.
וזה רק מחזק את המקום הזה שזוגיות זה תוספת לחיים המלאים שכבר יש לנו, ואנחנו פשוט צריכים לעשות את העבודה על עצמנו. זה תוספת, אבל זה החיים עצמם. כאילו כן, אבל זה לא מה שמגדיר אותי. זאת אומרת, זה לא מה ש... כי תביני רגע מה את אומרת. את אומרת שכאילו, אם אני לא בזוגיות, וזה בעיה מאוד גדולה היום, שנשים ממש רוצות זוגיות, וגם גברים, והם לא מצליחים. הן מגיעות לגיל 30, מתחילות להקפיא ביציות, הם כאילו, הם בטירוף אחד גדול, וכל מה שהם פמפמים להם בזה של כמה זה לא בסדר, ובכל אירוע שהיא מגיעה, איך אישה כמוך כל כך מוצלחת והיא רווקה, לחץ מאוד מאוד גדול, מנטלי, חיצוני ופנימי, ואז היא מתחילה למכור לעצמה, כי משהו בי לא בסדר, כי אני לא מספיק, כי לא. זוגיות לא מגדירה האם את טובה או את לא טובה, אבל היא חלק מתהליך ההגשמה שלנו, כמו שאמרנו. אז בעיניי, זה לא מגדיר, אבל וואלה, חיים ללא זוגיות, בוא. עצוב. לא רוצה. אני חושב שגם מבחינה נפשית אנחנו לא בנויים לזה. אנחנו בנויים להיות ביחד. אנחנו בנויים להיות מחוברים. מאז ומעולם חיינו בשבטים, ובסוף אנחנו יודעים שברגע שאנחנו חולים, או שלא מרגישים טוב, שמשהו לא מסוים, אנחנו רוצים את הקרבה הזאת. אז עדיף שמערכת היחסים שנהיה בה היא בעצם מבוססת על חברות, על פתיחות, על אמון. כן, זה לא מספיק שזה יהיה רק את זה, יש גם מרכיב שקשור למשיכה, ויש דברים שקשורים למשיכה קוגניטיבית ולהגשמה, ואני חייבת להבין מה הערכים שלי, אבל... אני נמשכת לשכל. אז יש לזה ממש מושג מקצועי. כן, יש לזה שם, אני לא זוכרת. שכחתי, איך זה מוגדר? זה ממש משיכה קוגניטיבית, יש לזה שם. ואת האמת שבפודקאסט שלי, שלמה כפי שאת, אנחנו הולכים לדבר על זה. על הפן המקצועי יותר. על משיכה קוגניטיבית, עם דוקטור ליאת יקיר, שהיא ביולוגית, והיא חוקרת את כל העולם הזה. אז חשוב שתדעו שיש משיכה, שהאימפקט שלה זה בכלל כמה בן אדם חכם. נגיד... זה עושה לי את זה. לא מעניין אותי איך הבן אדם נראה, קוביות בבטן, נמוך, גבוה, אז זה לא מעניין אותי. אז זה ממש מגניב, ואני יכול להגיד לך שזה הסיבה שגם דייזי אשתי. זאת אומרת, היא האישה הכי חריפה מבחינה מוחית שפגשתי אי פעם, וזה לא שהיא... זאת אומרת, היא נראית מדהים. אז זה לא שלא הייתי עם נשים שנראות מדהים. אני באמת חושב שזה עיקר העניין. זאת אומרת, אני פשוט מתפעל מהיכולת שלה, ואיך אין לימיט, כאילו תמיד היא משאירה לי אבק בקטע הזה, ובעיניי זה בסיס מאוד מאוד טוב למערכת יחסים, וזה ממש אפקט ביולוגי שקיים אצלנו במוח. מעניין, מה דעתך על המשפט הזה, שאישה שרוצה זוגיות תמצא למה כן בגבר שלה, ואישה שלא רוצה זוגיות תמצא למה לא. חברה שלי יוצאת לידה, היא תפת תקשיבו ככה וככה וככה. רגע, בובי, מה כן טוב בו? לא שמעתי דבר אחד טוב, אני בטוחה שיש בו טוב. את מדברת רק על הדברים הלא טובים. וזה פתח לי צוהר מטורף, שאנשים מסתכלות רק על לא טוב. בוא, אין מושלם, אין באמת גבר מושלם, זה לא קיים. בוא נצא מהסרט הזה. אין אנשים מושלמים, יש אנשים שלמים, ואנשים שמאמינים שהם לא. בסדר? ולכן יש פה שוב עבודה סביב הערך העצמי שלנו, אבל מה שבעצם את שואלת הוא קשור לעיקרון של כל מה שנתמקד בו יגדל. אם אני בחוויה שלילית ובתפיסה שלי אני לא מספיק, או שמשהו לא בסדר, או שהעולם מסוכן. עדיין זה קשור אליי. אז מה נראה? מלא הוכחות לדבר הזה בחוץ. אם אני מאמינה שגברים, כל הגברים השווים דפוסים, או שכולם בוגדים, או שהם לא אמינים, מה לדעתך המוח שלי יעשה? יזמן את זה. הוא יראה לי את זה. זה ממש תהליך הוכחה. בוא נבין רגע משהו, זה קצת מקצועי, אבל אני מאמין ששווה רגע להחזיק את זה. אמונה בנויה משני חלקים. חלק מאמין וחלק מוכיח. אם אני מאמינה במשהו, המוח שלי יעוות, ישמיט ויכליל את המציאות כדי להוכיח לי שהוא נכון. ולכן, אני צריכה לעבוד שוב עם מערכת האמונות והתפיסות שלי, וברובן הן לא מודעות. זאת אומרת, ברובן אנחנו אפילו לא נצליח לעשות את זה לבד. אנחנו נצטרך מישהו שיראה לנו שנייה מה מנהל אותי. והרבה פעמים זה דברים שאפילו לא אנחנו בחרנו, אלא ההורים שתלו לנו, והם גם העבירו את זה מדור לדור. כל מיני תפיסות שלי, אפשר לראות את זה בעסקים, תפיסות הישרדותיות, אפשר לראות את זה בנושא זוגי. בעסקים וזוגיות זה מאוד נפוץ פשוט. כן, כי מה זה עסקים וזוגיות? זו תוצאה. נכון. ויש סיבה למה המילה תוצאה מתחילה באות תף, והיא בסוף האלף בית. היא תמיד סוף הדרך. יפה. בסדר? כאילו הדרך זה התוצאה המושלמת בחיים שלנו. שחררו את התוצאה. כלומר, להתמקד בדרך. שאת יוצאת לדייט, לא להגדיר אותו כדייט. כלומר, אני יוצאת להכיר מישהו נחמד, לחיים. בוא נוריד את כל הלחץ. בוא נוריד את כל הלחץ מהדבר הזה. לחץ הוא אף פעם לא יצר דברים טובים. ועוד דבר שהרבה פעמים קורה, ואני רואה את זה בדייטים ובכאלה שמתקשות לייצר זוגיות, או בכלל להיות מאושרות, זה מחשבה על מה יקרה בסוף, או פחד לשחזר את מה שהיה בעבר.
באיזה ציר זמן הן לא מתמקדות? בהווה. בהווה. החיים קורים כאן ועכשיו. החיים קורים בזמן שאני מדבר איתך בפודקאסט, ומסתכל לך בעיניים, ופשוט נותן לדבר הזה לזרום. אם אני יושבת בדייט, ואני מתחילה לחשוב, מה יש לו לתת לי? זה כמו לקחת את הטלפון, ולשחק לו בפרצוף, הוא מרגיש שאת לא איתו, ואז הוא לא מצליח להתחבר אלייך רגשית. זאת אומרת... וגבר קולט את זה. ברור, גבר לא ידע לתקשר לך את זה, אבל אנחנו מרגישים את האנשים איתנו, ומתי הם פיזית איתנו, אבל מנטלית ורגשית הם לא פה. ואם אנחנו מבינים שעולם מערכות היחסים מבוסס על רגש, אנחנו צריכים להתאמן ולתרגל את ציר ההוויה, ציר הביינג, וזה אזור שהוא מאוד קשה לאנשים לעשות ולהיות, והוא מבוסס, נחשי על מה? על רגש. וזה מפגיש אותנו. ואם אמרנו שרוב הבעיות היום יש, זה שאנשים בורחים מרגשות, זה רק מוכיח את זה. בסוף, יש, כאילו זה כמו כזה זה, בסוף יצאתי להכיר מישהו, והקליק הזה, הניצוץ הזה מבוסס על מה? הוא מבוסס על מה שמרגישים, לא על מה שקוגניטיבית אני מבינה אם הוא רופא או לא רופא, זה מעניין את התחת. אבל הניצוץ הזה לא תמיד בא בהתחלה. זה גם משהו שקשור לזה שאנשים מצפים שישר זה יבוא להם. אני לא דמיינתי שלוקאס יהיה בעלי. בשום חלום. גם אני, אם היית אומר לי שאני אתחתן עם מישהי כמו דייזי, הייתי אומר לך, סבבה. אני כל החיים שלי יצאתי עם נשים שהם מבחינה רגשית, וואו, תמיד הייתי המרכז וכזה. ודייזי לא ראה אותי. לא ראה בעיניים. כאילו, מה זה לא ראה אותי? היא לא ראה אותי במקום של כאילו, היא הכי ריאלית, הכי לוגית, הכי הכל פשוט לה. זה גם סוג של כן, סגנון תקשורת. זה גם סגנון תקשורת, גם זה, וההפך, כאילו, אז אנחנו לא תמיד יודעים מה נכון לנו. היקום יודע מה טוב לנו, יותר מה שאנחנו... היקום ייתן לנו בעצם סימנים, אבל הוא יבקש מאיתנו לעשות את העבודה. זאת אומרת, הוא יראה לנו את הדרך, הרבה פעמים המשברים שבתפיסה שלנו, המשבר, הפרידה, הבגידה, נראים לנו אוי ואבוי, או הגירושין, נראים לנו דבר נורא נורא קשה, אבל אני מסתכל על זה ברגע מלמעלה, אלה בעצם שיעורים שבאו זה בונה בסופו של דבר. להזיז אותנו לשביל הנכון. וזה קשור למה? לפרשנות שלנו לאירוע, לא לאירוע עצמו, אפרופו מה שאמרתי עם חברה. כי שתי נשים יכולות לצאת לאותו דייט, אחת, תגיד, וואו, ואיזה כיף, אני ממשיכה לך, תגיד... מזעזע. שזה פסה. בזבוז זמן. זה קשור לפרספקטיבה, למשקפיים שהן שמות על הדברים המודעים והלא מודעים. אז זה נושא שהוא מאוד מאוד מעניין, ואם את שואלת אותי, כאילו אני לא עובד עם נשים על זוגיות. אני עובד על מערכת היחסים שלהם מול עצמם, ובעיניי זוגיות זה התוצר לוואי של זה, בדיוק כמו כסף. מה זה כסף? אותו דבר. נכון. זו תוצאה. אם אני רודף אחרי כסף, הוא מתרחק ממני. לא, אנחנו צריכים למשוך אותו. איך מושכים כסף? מתחילים להאמין ולראות את עצמי כאדם שיש לו כסף, ולהתנהג, גם אם יש לי קונפליקטים בהתחלה פנימיים, עד שאני שובר את הדבר הזה. אפרופו עסקים, ואפרופו מערכת יחסים זוגית. אם בתפיסה שלי אני רווקה, אני אשאר רווקה. זה לא יכול להשתנות. אין איך להכניס את הדבר הזה למחל. כאילו גם יבוא הגבר המושלם... ברור, אני אמצא את התירוץ למה זה לא. למה זה לא? הוא לא ככה וככה. כן, המוח שלנו כל הזמן משחק איתנו, אנחנו צריכים להבין רגע איך הוא עובד, מוח, נפש, רוח, זה כאילו... כאילו, הפחד שלי שהתגרשתי, זה היה שהייתי בת 30, אמרתי, אימא'לה, החיים רצים. החיים רצים. יש לי את כל החברות הגרושות שלה שאומרות, תעזבי, תהני מהלבד עכשיו. ואז אני אומרת, רגע, עכשיו אני בת 30, אני אמצא את עצמי בסוף גרושה בת 50, אתה מכיר את עלי עם הסיגריה הדקה והאודם האדום, יושבות עם קפה לבד? כן, שנהיה להם קול כבר של כן, כזה. זה הכי, כן, כזה. אתה יודע איך הפחיד אותי להגיע לשם? אמרתי, למה שאני לא אגיע לשם אם אני לא אעשה כלום בדרך? מדהים, וזה מחבר אותנו לזה שמתי אנשים עושים שינוי? שהם מפחדים כנראה ממשהו. שכואב לנו. ברוב הפעמים, אנשים לא עשו שינוי, שטוב להם. ההימנעות מכאב הרבה יותר חזקה, ולכן, אגב, תהליך אימון מנטלי ותהליך אימון טוב, מה שהמטרה שלו לעשות היא להביא את המחירים העתידיים בכאן ועכשיו, כדי שהבן אדם יבין ויעשה שינוי היום, ולא יבלה עוד 5 ו10 שנים ככה. אז זה הבנה רגע של מה שקורה מבחינה מוחית, והרבה פעמים זה לא פשוט ולא קל, והנטייה טבעית היא כאילו לברוח ולא להתמודד, אבל תשימי לב, זה בדיוק מה שגרם למערכת יחסים הנוכחית שלך לקרות. זאת אומרת, הפחד אין מצב שאני משחזרת את מה שאני עברתי כרגע, אני רוצה ליצור לעצמי אלטרנטיבה טובה, מגיע לי. אגב, אבל שוחזרו מלא גברים שמאוד דומים לגבר שהיה בעבר. שמה התפקיד של אותם גברים? להסביר לי שמשהו לא תקין בדרך שלי? תודה. שם הבנתי שאני צריכה מאמן, הלכתי למאמן. מדהים. זו הייתה הדרך של היקום להפגיש אותך עם זה שמשהו צריך להשתנות, לא בחוץ,
כי השיעור חוזר על עצמו עד שנלמד אותו. חד משמעית, אני באתי לאמן, אמרתי לו, תקשיב, אחד אני מבינה, זהו, שתיים אני מבינה, זהו, כולם אותו דבר, יש פה משהו שמזמן אותם אליי, מה אני עושה לא נכון. נכון, זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין. וזה ישב על נטישה. ומה רוב האנשים עושים? הם מסתכלים רגע על השיעורים ואומרים, זה דפוק, זה, כאילו הם אף פעם לא הסתכלו על עצמם. ברור, וזה גם קשור שוב לנושא הרגשי. מאוד קל לייעץ לאחרים, מאוד קל להגיד... למה להתייעץ עם חברה? מה את מתייעצת עם חברה? מאוד קל לעשות את הדברים כלפי חוץ. מאוד קשה לעשות את זה כלפי פנים, כי כאילו, הרבה פעמים יש תפיסה, היום זה קצת משתנה, אבל שכאילו אם אני הולכת לאיש מקצוע, אז משהו בי לא בסדר. לא, הפוך. אגב, אם הייתי מתייעצת עם חברה, לא הייתי עם לוקאס היום. ברור. באמת, חברות, עם כל הכבוד לזה שהן חברות, תודה רבה להם, לא להתייעץ איתם, לא על זוגיות, כאילו במיוחד גם אם הם בלי זוגיות. כן. אני חושב ונראה מה תעשי עם זה אחר כך, אבל אני חושב שתוך כדי השיחה איתך אני מבין הרבה מאוד דברים שקשורים לאחד עם מי. נכון לך לעבוד בעיקר, ומה את פותרת. מעניין. ומן הסתם זה חולש על כל תחומי החיים, אבל זאת בעיה מאוד מאוד נפוצה. זאת אומרת, יש המון היום גרושות, אחותי בזוגיות מדהימה היום, אבל גם היא גרושה עם 3 ילדים, שמתקשות ליצור לעצמם אלטרנטיבה טובה יותר, מכל הבחינות, מבחינה כלכלית, מבחינה זוגית, מבחינה זה. זה צריך לראות איזה סוג קהל כזה, אבל זה מאוד מאוד מעניין, וזה אזור שרגע אני שם אותו, כי אני חושב שבסוף אנחנו יכולים ללמד את משהו שאנחנו פתרנו. ואנחנו נמצאים בעידן שבו הרבה מלמדים משהו כזה שהם רוצים, כדי להשיג משהו חומרי. בעיניי... אני לא חומר, אני... האנשים שאנחנו רוצים ללמוד בהם, כי זה גם מאוד חשוב, כי חלק מהדרך יש הרבה מאוד מידע היום. וזה נורא מבלבל. רגע, יש אותה, ויש אותו, ויש את הפודקאסט, ויש את פה. כאילו, אני לא יודעת כבר למה להקשיב, אנחנו נמצאים באיזושהי רוויה של תוכן שאנחנו משתתקים, וכאילו לא, הרבה פעמים לא פועלים, כי יש לנו יותר מדי מידע. נכון. לכו לאנשים שהשיגו את התוצאה שאתם רוצים באותו תחום ספציפי. זה כל כך חשוב, ואל תתייעצו או תדברו עם אנשים שאתם לא בדקתם בציציות מה קורה אצלהם בחיים הפרטיים, גם אם מאוד מאוד מוכרים ומפורסמים. אני חושב שזה כבר קשור להבנה רגע של במי אני רוצה ללמוד, שאני רוצה ללמוד איך להיות מיליונר, שזה אחד מהדברים שאני עובד עליהם כרגע ממילא. אז בעצם אני אלך לאנשים שהם מיליונרים. עכשיו, אם יש בן אדם מיליונר נשוי באושר, או בן אדם מיליונר שנגד מוסד הנישואים, לאן אתה תלך? אני אלך למיליונר שחי באושר, כי זה מה שרלוונטי אליי. זה בערכים שלך. כי גם זה בולשיט, שיש הרבה היום כאלה שאומרים ש... לא צריך אישה, לא צריך זה, די. עזוב, הכסף, וכזה וכזה וכזה. די עם זה, די. את מבינה? זה מחרפל אותי דרך, אני משתגעת. זה עולם השקר, על מדי שוקרה, לא סתם אומרים. אנחנו נמצאים במסדרון שבו הרוב פה הוא שקרי, ולכן, בעיניי גם, כאנשי מקצוע וכזה, בעיניי אין באמת תחרות. כאילו מי שבאמת... יש מלא אנשים בעולם, מה זה תחרות? אין באמת תחרות. אם אתה יודע מה התפקיד שלך פה, לי לקח 30 משהו שנים להבין את זה, בסדר? והייתי צריך לעבוד כמעט להתגרש ולאבד את הכל, ולמכור את הדירה, וזה סבבה. אבל בסוף, אם נסתכל רגע על סיפור חיינו, כי אני מאמין שגם הקהל שיקשיב לפודקאסט הזה, הוא נמצא בצומת, רגע, אולי מבחינת הסוכתית, רגע, אני אולי מבולבל, רגע, לא הולך לי גם זוגיות, אולי גם בתחום שבו אני עובדת, משהו שם לא בדיוק יושב, אולי זה משפיע על המשקל, לא יודע, כאילו, זה בדרך כלל, הקשר שלנו מול עצמנו משפיע על הכל. אז שווה רגע להתבונן על סיפור חיינו, זה משהו שאני נותן המון לאנשים שאני עובד איתם, ולא סתם הרבה, הם באות לזוגיות, אבל הרבה קורה שם, הם פותחות עסקים, עושות רילוקיישנים, משנות, הכל משתנה סביבם. ככה זה. זה קטע. ומה שאני נותן להם הרבה פעמים תרגיל, קחי דף ועט וצריכי לכתוב את סיפור חייך, מאז שאת ילדה עד היום. ותראי שדווקא הפינות, אני קורא לזה הפינות החשוכות, והתהליכי התגברות, שם בדרך הנמצא הייעוד והשליחות שלך. בסדר? כאילו, זה אף פעם לא חיצוני. פשוט רוב האנשים, שוב, רגילים לעשות את העבודה בחוץ. אז זה מאוד מאוד מעניין. זה משהו שאני עשיתי, שיצאתי לדרך. זה מטורף. וזה מאוד מאוד פותח את העיניים. ותכתבי את זה כאילו זה מישהי אחרת, זה לא את, כאילו. ושם זה כאילו יוצא שהדבר הזה הוא פותח הרבה מאוד אפשרויות, ומאפשר לדעת מה נכון וכזה. כן. בהירות. כן. רגע, לפני שנסיים את הפודקאסט, יש לי באמת, כאילו, את השאלה שפתאום עלתה לי עכשיו. יש באמת נשים מאוד מאוד מצליחניות, כאילו, קרייריסטיות ברמות קשות, כאילו. בדרך אני עובד רק איתם, כן? כאילו, הם בטח ירצו גבר גם.
כמוהם, אבל גבר אלפא לא ירצה אחת כזאת. טבעי. גבר אלפא רוצה אישה עדינה. אוקיי. כאילו לא עכשיו אחת שכל היום מעניין את העסקים ומחירות וזה. לך זה נורא נורא ברור. אני כן חושב שגם גבר אלפא, הוא רוצה לידו, אני אולי הדוגמה לזה, אישה שהיא מאוד מאוד חזקה. מה הוא לא רוצה ולא יישאר שם דקה? אישה שמביאה את הזכריות לתוך הבית. אבל זה אישה שמצליחה ככה, זה זכרית כאילו, אישה נקבית לא יכולה להצליח בעמוד האלה. היא זכרית, אבל היא צריכה ללמוד, כי בעיניי זה יתרון ענק בלהגשים, והן מייצרות שינויים מטורפים, לא יודע, יש לי מנכ"ליות, סמנכ"ליות, רופאות, הן מייצרות השפעה ברמה מטורפת בעולם. אני יכולה להיות האישה הכי חזקה בחוץ. אני חייבת לייצר איזשהו טוויסט בשנייה שאני עוברת בדלת של הבית, ולהבין שאין בעיה לעשות את זה בחוץ. כשאני נכנסת לבית, אני משילה את הדבר הזה, ולומדת איך לעשות את הדבר הזה בצורה שהיא מאוזנת, נקבית, גם אם זה אומר, אני הולכת לעשות עבודה על עצמך. בסדר? רוך. עדינות, רגש. אני עכשיו מפתח שיטה שמדברת על העוצמה שברכות. זאת אומרת, אני חושב שזה, אנחנו חיים בעידן שבו אפשר גם וגם. אפשר להיות ממש אישה מצליחה, ואפשר להיות בתוך הבית לצידו של. אני לעולם לא הייתי יכול להישאר עם דייזי, אם היא הייתה מנהלת אותי, כמו שהיא מנהלת העובדים שלה בחוץ, ומפרפרת את כולם. לא יקרה. גבר אלפא רוצה, וזה הצורך הקיומי שלו, להרגיש שהוא מוביל, יוזם, שיכול רגע לקחת, שהיא נשענת, וזה דברים שבביולוגיה שלה זה קיים לאנרגיה הנקבית, היא לא מקולקלת, היא פשוט, זה לא מאוזן, זה לא מבוסת, היא לא יודעת, בדרך כלל אני אגיד לך יותר מזה, האנשים האלה, בעצם הסיבה שהן כל כך חזקות, זה כי בדרך כלל יש שם אובר רגישות שהן מנסות לפצות על זה. זאת אומרת שברגע שהופכים את הרגישות, את הרכות לעוצמה שלה, וואו, בעיניי באמת זה הפיצוח הכי גדול שיכול להיות, וזה משפיע, אני מסתכל על זה לא רק עליה, את דורות קדימה. גם על המודל של מה הילדים רואים בבית. תחשבי שאני גדל בבית, שההורים שלי גם מקשיבים את עצמי, וגם יש להם זוגיות מדהימה, וגם יש איזון, וגם אפשר גם וגם. וואו, זה משפיע וזה מייצר, אני חושב, טרנספורמציה מסוימת לעידן שאנחנו נמצאים בו, ולעולם צריך ללכת לשם. אז האם זה אפשרי? כן. האם זה קל? התשובה היא ממש לא. לא, זה לא קל. יכול להיות שזה גם אמונה מקבילה שלי, שאני חושבת שאישה שנמצאת באנרגיה הנקבית שלה, זאת אישה שלא יכולה להצליח בגדול. זה גם אמונה מקבילה, יכול להיות שזה לא נכון. אז התשובה היא חד משמעית, אני אגיד לך יותר מזה, אם את מרשה לי ככה קצת לדקור בסוף הפודקאסט. אז אני אגיד לך יותר מזה, זה לא רק אמונה מקבילה שיש לך, זה משהו שהוא יותר עמוק. בעצם לימדת אותי את דפוס החשיבה שלך. דפוס החשיבה שלך הוא הכל או כלום, שחור או לבן. זה כן, זה אני. 0 או 1, מעולה. דפוס החשיבה זה מזוהה עם דפוס חשיבה דיכוטומי, שמצד אחד הוא גורם לזה שאני אצליח, כשאני עושה משהו, אני חייבת להתחבר למה אני אעשה אותו בפול פאוור. או שאני לא עושה בכלל. הדבר הזה הוא גם חלק ממאפיינים דפוסי חשיבה קצת זכריים, וזה אזור ששווה שעם המאמן שלך, או עם עצמך, תעשי עבודה סביב הנושא רגע של האפור. כי בסוף, בעיניי, יש מלא בין 0 ל-1, יש מלא צבעים בין שחור ללבן. שם ההתפתחות נמצאת. ושם הדברים קורים, ושם אנחנו משדרגים את עצמנו, כי אפשר גם וגם. אבל זה בהכרח אומר שזה צריך לבוא על חשבון או, שזה קצת מה שקיים היום. אז אומר לך את זה כחבר. לא, אני בדיוק בתהליך אימון, אני עושה עם עצמי רשימה, על מה אני רוצה לעבוד. וזה בתהליך התפתחות מעניין, ואני יכולה להגיד לך שזה משהו שמאוד מאוד מזוהה עם הקהל שאני עובד איתו, וזה מה שהופך אותם גם לנשים כאלה מטורפות, הן עושות משהו בווליום, הן עושות אותו הכי טוב שהן יכולות. בדיוק. אגב, כשאני רציתי זוגיות, הייתי בהמוק עד שהעסקתי. כן. ואז מה אמרת לי עכשיו? אמרת לי, אוקיי, אני בזוגיות, אולי אני אשחרר את כל השאר. את אמרת לי, כי את מתחילה... שחור לבן. זה בדיוק זה. זאת אומרת, בוא נסתכל על זה רגע מלמעלה, ולא בתוך מעורבות רגשית. יש פה משהו מעניין ששווה להתאמן עליו. זה אימון. זה לא משהו שהוא לא קיים. זה פשוט צריך להתאמן עליו, והדרך להתאמן עליו, אני אעשה לך טיזר, ואשלח אותך אפילו למאמן המעולה שיש לך, לעבודה, זה לעשות מלא דברים במקביל. זאת אומרת, לשחרר מהפרפקציוניסטיות הזאת שאני עושה ב-300%, ולהתחיל לעשות מלא דברים. וואי, קשה. במקביל, קשה. כאילו לי קשה אפילו לחשוב על זה. אבל ככה מתפתחים. זאת אומרת, אם מסתכלים רגע על איך מאמנים דפוסי חשיבה דיכוטומיים, הם בעצם, נגיד מה שאני עושה איתם בקליניקה, אני בעצם כביכול מכריח אותם לעשות מלא דברים ב-80%. כאילו תעשי אימון אחד בשבוע, בוא נפתח את הלו"ז שלך,
ונשים גם אימונים פיזיים, גם את תזונה, גם זה עם החברות, גם להיות בעבודה עד שעה מסוימת, כאילו, וגם מול עצמך שיהיה לך זמן, וגם בואי תקחי לך יום כזה שהוא לעצמך, כאילו, ואז יש מלא קונפליקטים. כן, קשה לי אפילו לחשוב על זה. זה מייצר הרבה התנגדויות. יופי, שם המוח שלנו הוא מוח גמיש, שם בעצם דברים מתחילים להשתנות, זה משפיע על הכל, ואני חושב שהג'אגלין הזה בכלל זה מגניב, זה כאילו, ברגע שאני מבינה מה מנהל אותי, עד איך לשחרר את זה, זה אבל להבין מה מנהל אותי, זה הנקודה. נכון. שעליה אנחנו עובדים תמיד, בשביל להבין מה הנקודה. איינשטיין אמר ש-99% מהפתרון זה להבין את הבעיה. בכלל מה הבעיה? ו1% זה לבצע את זה, אז זה תופס אותנו בכל מקום, וזו הסיבה ששווה רגע לקחת וללכת ולהתפתח, וכל הזמן לעשות את העבודה. אני לא הפסקתי להתאמן או לעבור את תהליכי אימון והתפתחות. אני לא חושב שזה משהו שמפסיקים. כל החיים, לא? לא, אין לנו סוף, אין לנו גבול, וגם המערכת יחסים המדהימה שיש לנו כרגע יכולה להיות עוד יותר מדהימה, וגם כהורים אנחנו יכולים להיות יותר טובים, וגם כאנשי עסקים, זה מה שבאנו לעשות פה בעולם הזה, זה עולם העשייה. מטורף. ולסיכום יש משפט שאבא שלי תמיד היה אומר, אפרת, תורידי לגבר את הרעמה שלו, מאריה, הוא הופך להיות חתול. זה משפט חזק. אני חושב שזה בול, הנושא הזה רגע של איך מורידים לגבר את הרעמה, גורמים לו לאיזושהי תחושה שלא רואים אותו. אז אפרופו מלך ומלכה, שלא צריך אותו, שהוא לא ראוי. מסתדרת בלעדיך. אז הוא באמת מרגיש כמו חתול, אפילו כזה שכולם סרטו אותו, בסדר? ולכן הוא יעדיף לברוח. אז זה משפט חזק. אתה יודע במה אני נזכרת? מה? שהיה ביני לבין לוקאס איזה קונפליקט, ואמרתי לו, לוקאס, גם אם אתה תלך, אני יכולה בלעדיך. ואז אני אומרת, לא, אני לא יכולה, כאילו, זה מזוכרת איך היה לי קשה, כאילו שאני הבנתי, שהגעתי למקום שאני כביכול לא יכולה בלי לוקאס, כלומר, זהו, הלב שלי שם הפחדים הכי גדולים צפים, אבל שם גם האושר הכי גדול נמצא. אין לך מושג כמה משמעותי זה לשמוע את זה כגבר. זאת אומרת, אני יכול להגיד לך, זה ממש ממש מרגש אותי, עוד פעם, אני לא צריך את הדברים האלה כלפי חוץ, אבל נגיד, הקופסה במקרר שהיא מכינה לי לעבודה, ההודעה במהלך היום, חשבתי עליך והחולצה המגועצת, ופינקתי אותך, וואו, זה עבור גבר, תקשיבי, בימים שזה מה שקורה. וזה מה שלנשים הכי קשה לעשות. וזה בימים שמה שקורה, כאילו, תביני, ברגע שגבר מרגיש את הדבר הזה מהבית, זה הכוח שלו, את לא מבינה מה קורה באותו יום בחוץ. אי אפשר לעצור אותו בחוץ. זאת אומרת, עוד פעם, זה מאוד מאוד מעניין רגע להבין איך אחד משפיע על השני, אז זה הנקודה, אל תקצצו להם את הרעמה, שלא הפכו להיות חתולים. ומצד שני גברים, תפסיקו לפחד ותעשו את העבודה סביב המרכיב הרגשי, כדי באמת לתת להם, כי הצורך של נשים בנושא הרגשי הוא סופר חשוב, ועוד פעם, לעבוד על חוסר האיזון לזכריות ונקביות, וזהו, אני אגיד לך מלן תודה על זה שהסכמת לארח אותי. ואיך אפשר להשיג אותך, לפנות עליך טיפולים, סדנאות, בוא תספר קצת. מה אז נראה לי נשאיר פה כזה את כל הלינק הזה, שיש גם סדנאות, יש גם תהליכי ליווי, יש מוצר חדש ממש ממש מגניב, שנקרא מתורגמן, שזה בעצם אני, בוואטסאפ, זמין לכל שאלה, זה בעצם חצי שנה של פיתוח שלימדנו, את עולמות ה-AI, מי זה טל קפון, והיום כל שאלה שיש לכם בנושא הזוגי יכולה לקבל מענה בוואטסאפ, אז תנסו, זו התנסות כזאת ללא עלות, אולי נשאיר כאן לינק, זה משהו שממש יושב לאחרונה. זה עדיף מלדבר עם חברה, תשלחי לטל הודעה ולא לחברה, לא, תקשיב, זה מטורף. כן, זה Game Changer. לא לשלוח לחברה, לשלוח לטל הודעה. כן, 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 זה Game Changer, התגובות על זה הם אימא ואבא לה, וזה מוצר מדהים שתומך ב4 שפות, גם באנגלית, גם בצרפתית, גם ברוסית וגם בעברית. ויאללה, תנסו אותו, מעניין אותי לדעת מה אתם חושבים. ותודה רבה, אני חושבת שהיה פרק מהמם, ויאללה, שכבר כולם ימצאו את הזוגיות שלהם, ואם לא, טל כאן. מהמם, תודה רבה על האירוח, שיהיה לכם ממש בהצלחה. תודה גם לך. ביי.